חושב שהגענו, קודם כל שלום לכולם, למי שעוד לא הספקתי גם להגיד. אני חושב שהגענו ל-י"ח, כן, נכון? בסדר, אז רק זה ככה סקירה קצרה, איפה אנחנו נמצאים? בשיח של מלך חוזר עם החבר. מלך חוזר ביקש מהחבר, מחכם יהודי, וישלהו לאמונתו, שהוא יציג את אמונת ישראל, והאופן שבו הוא בוחר להציג את אמונת ישראל, זה נמצא בסימן י' א', תזכרו תמיד את הסימן הזה, שם הוא מציג את האמונה, אמרנו שם נמצאים עיקרי האמונה, השווינו את זה לעיקרי האמונה של הרמב״ם, של בעל ספר העיקרים, של רבי יוסף אלבו, אמרנו שיש שלושה עיקרים שרבי יוסף אלבו מדבר עליהם, שהם האמונה במציאות השם, תודה רבה, תורה מן השמיים, שכר ועונש, אלו השלושה, והם מפורטים פה אצל רבי יהודה הלוי, בסימן י' א', באופן המיוחד שבו הוא מפרט אותם. מלך כוזר לא אוהב את האופן של הצגת הדברים, כיוון שהוא היה מצפה שרבי יהודה הלוי יציג את הדברים, יציג את ריבונו של עולם, נקרא לזה כך, יציג את אלוקים, את האלוקות, דרך מה שאלוקים ברא את העולם וכדומה מהתארים האלוקיים, ולא דרך זה שהוא אלוקי אברהם יצחק ויעקב, כמו שרבי יהודה הלוי בוחר להציג את ריבונו של עולם, כאלוקי אברהם יצחק ויעקב שהוציא בני ישראל ממצרים, מארץ מצרים וכו'. ואז אמר החבר שאתה צודק בי"ג, הוא התחיל לענות ואמר שזה נכון אם הדת, אם האמונה, תורה, אם מתבססת על היגיון, על שכל, אז אתה צודק. אז מתחילים לדבר על כל מיני תארים של האלוקות, שמדברים על האלוקות עצמה מצד מה שהוא בורא וכן הלאה, אבל האמונה שלנו לא באה מהמקום הזה. בתתווה אמרנו שצריך בתרגום של אבן שמואל לתקן, הראייה ולא הראייה. הראייה ולא הראייה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אלוקים מתוך המפגש עם ריבונו של עולם. מתוך מה שראינו אותו, מתוך מה שאנחנו רואים אותו, דיינו נפגשים איתו, מתוך ההתגלות שלו, ולא מתוך ראיות שכליות, לא הראיות השכליות הן היסוד של אמונתנו, אלא המפגש, המפגש הבלתי אמצעי עם ריבונו של עולם, וזה מה שהוא מבקש שהוא יסביר לו. אמר הכוזרי, בי"ח, תקדם הקדמותיך וישמעאל, לכאן אנחנו הגענו, ובי"ט אנחנו מתחילים את משל מלך הודו. זה משל מלך הודו נקרא, משל מלך הודו הראשון, כי בהמשך יהיה עוד המשך לעניין הזה של משל מלך הודו. יש פה עכשיו משל, אנחנו מדבר כמובן על המשל ועל הנמשל. למה הוא מדבר דווקא על מלך הודו? אז או כי אומרים הפרשנים שהודו זה איזו ארץ רחוקה מכוזר, או כי הודו זה רומז להודו על ארץ השמיים. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, זאת אומרת זה רמז כמובן שהמלך פה הוא רמז לריבונו של עולם. אז בואו נראה את הדו-שיח עכשיו דרך המשל, משל מלך הודו. אמר החבר, אילו אמרו לך כי מלך הודו איש חסד הוא, ועליך להעריצו ולהגדיל שמו ולספר מעשה חסדו, וכל זה רק לפי שמועה שהגיע אליך על דבר צדקת אנשי ארצו ומידותיהם הטובות ומסעם ומתנם באמונה. האם היית רואה צורך לנפשך לעשות כן? מספרים לך שיש מלך גדול בהודו, הוא איש חסד. אתה רק שמעת איזושהי שמועה. שמועה על מה? לא עליו אפילו. אלא שמועה על אנשי ארצו, שהם צדיקים, יש להם מידות טובות וכו'. האם היית רואה צורך להגדיל את שמו, לפאר את מלך הודו? מר כוזרי, מדוע הראה צורך כזה לנפשי? הייתי מטיל ספק בדבר. המילה ספק, כן, הייתי מטיל ספק בדבר, זה מקביל לסימן י' ג', שאמר חבר שאם הדת היא מיוסדת על ההיגיון, על השכל, אז תמיד יש שאלות, בשכל תמיד יש שאלות. מביא ראיות יותר טובות, ראיות פחות טובות. הייתי מטיל ספק בדבר. אולי צדקת אנשי הודו מצד עצמם היא? אף ייתכן כי אין להם מלך כלל. ואולי באמת מצד מלכמי. ואולי משני הסדים גם יחד. אני לא יודע, אני לא מכיר את מלך הודו, לא נפגשתי איתו.
אני שומע איזשהו סיפור מסוים על אנשי הודו שמתנהגים כך וכך. זה עוד לא אומר לי שום דבר ברור ומוחלט על מציאותו של מלך הודו, על מי הוא, האם הוא קיים בכלל מלך הודו, ואם הוא קיים אז מה עניינו וכן הלאה, אני לא יודע. אמר החבר, אולם, אם באו אליך מלאכי המלך ההוא בתשורות אשר אין להטיל ספק בדבר, כי נמצאות הן אך ורק בארמנות מלכי הודו. זאת אומרת, זה דבר כזה שאין אותו לאנשים אחרים. ובמכתב אשר ברור לך כי רק ממלך הודו. ולמכתב מצורפים סמי תרופות המרפאים אותך מכל מדווך ושומרים על בריאותך וסמי מוות לאויביך ולכל הלוחמים בך. שאתה פילם בצאתם לקראתך, בצאתך לקראתם, סליחה, בלא חיילות ובלא כלי מלחמה. האם לא היית חייב אז לסור אל משמעתו, כן, לשמוע לדבריו, לציוויים שלו? אמר הכוזרי, אומנם כן, כי אז היה הספק הראשון, אם אומנם יש לאנשי הודו מלך, הספק הזה היה מסתלק ממני. ואז הייתי מאמין כי שלטון מלך הודו ופקודתו נוגעים גם לי, כיוון שעכשיו נפגשתי עם דברים שברור לי ב-100% שהם באים מהארמונות של מלך הודו, לא סתם שנפגשתי עם דברים שברור שהם באים מהארמון של מלך הודו, אלא שמלך הודו צירף במכתב שהגיע ממנו דברים שמשפיעים עליי, תרופות, סמי מוות לאויבים וכן הלאה. אז זה כבר מחייב אותי. אמר החבר, ואם שלחה זה שואל למלך זה במה תתארהו? אמר הכוזרי, ראשונה באותם התארים אשר נתבררו אצלי מתוך מה שראו עיניי. ואחריהם, בתארים שהטלתי בהם ספק לפני זה, אך אחרי כן נתבררו לי על ידי אלה. אומרת, קודם כל מה שברור לי, ושוב חוזר פה העניין של הראייה, אמרנו ראייה ולא ראייה, מה שראו עיניי, ראשונה באותם התארים אשר נתבררו אצלי מתוך מה שראו עיניי, אחר כך, בתארים שהטלתי בהם ספק, אבל מה שראו עיניי פתר את הספקות ההם. אז אני אתחיל מהדבר שאיתו נפגשתי. אמר החבר, ומעין זה השיבותיך, כאשר שאילתני אתה. זה מה שאני דיברתי איתך. לא אמרתי אלוקים שברא שמיים וארץ, כיוון שבריאת שמיים וארץ, מאיפה אני יודע? לא הייתי שם, לא ראיתי. מה כן אני יודע? אני יודע שהקדוש ברוך הוא הוציא אותי ממצרים. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, זה דברים שאני ראיתי. אני, הוריי, הורי הוריי, זה דברים שאני יודע לספר עליהם. זה דברים שאני חוויתי אותם. זה ראייה ולא ראייה. ובדומה לזה אמר משה בפתח דבריו, בדברו אל פרעה. זאת אומרת, אומר החבר, אני בחרתי לפתוח באופן שבו משה פתח. כשמשה התחיל לדבר בשליחותו, שהוא נשלח אל פרעה, אז הוא אמר, אלוהי העברים שלחני אליך. מה זה העברים? אברהם העברי. רצונו לומר, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. כי היה דבר האבות מפורסם אז באומות, ונודע כי העניין האלוקי מתחבר עמם, והשגיח עליהם, ועשה להם נפלאות. זה היה דבר מפורסם. כולם ידעו על הקשר בין אלוקים לבין אברהם, יצחק ויעקב. ולכן לא אמר לו משה לפרעה, אלוהי השמיים והארץ שלחני אליך, ולא בוראי ובוראך שלחני אליך, אלא אלוהי העברים שלחני אליך. אתה יודע מי זה אלוהי העברים. כולם יודעים מי זה אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. כולם מכירים את הסיפורים. אז בזה הוא פתח. ולא רק שמשה כך פתח, כמו שאני פתחתי, אלא ריבונו של עולם בעצמו כך פתח. וכן פתח האלוה בדברו אל כל הדת בני ישראל, שהקדוש ברוך הוא מתגלה אל עם ישראל, מעמד הר סיני. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ולמה לא נאמר שם, אשר בראתי שמיים וארץ? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ולא אמר, אני בורא העולם ובורכם. וכן פתחתי אותך, וכן פתחתי אני, סליחה, בהשיבי לחסר הכוזרים, כאשר שילטן לי לאמונתי, בהודיע אותך, מהו הדבר המחייב אותי, והמחייב את כל עם ישראל. מה שמחייב אותי, זה דבר שנתברר לבני ישראל בראשונה, על פי ראות עיניים, ואחרי כן נמסר לאיש מפי איש בקבלה,
הדומה למראה עיניים. טוב, יש פה הרבה נקודות לדבר עליהן, אבל נתחיל שוב באמירה הבסיסית, ראייה ולא ראייה. אומר רבי יהודה הלוי, אנחנו מבססים את אמונתנו על מפגש. הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו, על התגלות. הקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל. נפגשנו איתו. נפגשנו איתו דרך האבות, דרך יציאת מצרים, דרך מעמד הר סיני. נכון שמתוך זה אנחנו יודעים גם לומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל אנחנו לא מתחילים מבריאת העולם. בריאת העולם לא ראינו, לא חווינו, לא נפגשנו. זה עניין שאפשר לדבר עליו בשכל, אפשר לדון בו, להביא ראיות, לדון בהם וכן הלאה. נכון, קצת דובר בדברי הפילוסוף, העולם קדמון, העולם נברא, אפשר לדון, אפשר לחשוב, אבל הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו, נפגש איתנו. כיוון שהוא דיבר איתנו, אז אני לא צריך להתחיל מזה שהוא ברא את העולם, אלא אני מתחיל מזה שהוא דיבר איתנו. זה האופן הפשוט של התשובה, ראייה ולא ראייה. ניכנס קצת יותר לפרטים של המשל, אז כמובן, מי זה מלך הודו? אמר, ריבונו של עולם. אמר, מלך הודו זה ריבונו של עולם. מה זה, בואו ננסה להסביר יותר את הנמשל. המשל נמצא בכף א', בעיקר, עם הפרטים שלו. מה זה תשורות, מתנות, אשר אין להטיל ספק בדבר, כי נמצאות הן אך ורק בארמנות מלכי הודו? מעילות? לא נראה לי המצוות, יותר אולי מופתים, עשרת המכות, קריאת ים סוף. אולי חלק מהפרשנים של הכוזרי אומרים שהכוונה היא לשמות שבהם הקדוש ברוך הוא התגלה. משה רבנו שואל בסנה, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, מה השם, מה האופן שבו אתה מתגלה לעם ישראל. אז הוא אומר למשה רבנו שם, כן, אהיה אשר אהיה. והיום ערכות אומר לבני ישראל, יש לך אני אליכן, זאת אומרת, אנחנו נותן למשה רבנו איזה קוד כזה של שמות, אני לא צריך עכשיו לסוגיית השמות האלוקיים, אבל האופן שבו ריבונו של עולם מתגלה, אופן שרק הקדוש ברוך הוא מתגלה באופן הזה, זה יכול לבוא לידי ביטוי באמת, ההתגלות המיוחדת הזאת, ופרשת ואירה גם מתחילה כך, כן? שוואירה אל אברהם, אל יצחק וליעקב, באל שדי, ושמי הוויה, לא נודעתי להם, ופה אני מתגלה בשם מיוחד, אני מתגלה אליך באופן מיוחד, אני מתגלה אל עם ישראל באופן מיוחד, זה ברור שיש פה איזה גילוי מיוחד, הופעה מיוחדת, וזה כולל את האותות והמופתים, המודש, המודנן, כמובן עשרת המכות, קריאת ים סוף וכו'. ויש גם מכתב, שברור שהמכתב הזה הוא בא רק ממלך הודו, מה זה המכתב? התורה. מכתב זה התורה, מה עוד יכול להיות המכתב? זה אפילו משתמש בו בלשון התורה. והמכתב, פסוק, והמכתב, מכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות. והמכתב, מכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות. המכתב זה התורה, הלוחות. ולמכתב מצורפים סמי תרופות. מה זה סמי התרופות שמצורפים למכתב? מצוות, כאן הייתי אומר מצוות, ויש פה משהו מאוד חזק בעיניי, שכתוב פה בדרך אגב. זאת אומרת, התורה, יש בתורה גם דברים שהם מרפאים מכל מדוויך, שאומרים על בריאותיך, סמי מוות, לא אויביך. פה כל יהודה אומר שזה הפרשן על ספר הכוזרי, כן, בהוצאה הזאת של תרגום של אבן תיבון, ויש פה פרשנים, שני הפרשנים הקלאסיים, זה נקרא אוצר נחמד, והכל יהודה. אומר שזה בנוי על הפסוק בפרשת משפטים, ששם כתוב, שמות תשמע לכל השם לוקחה, והשאר בעיניו תעשה, ואז נתן מצוותיו, ושמעת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כן, אז אם כן, מרפים אותך מכל אויביך, ושם כתוב גם כך, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ותממך, והסירותי מחלה מקרבך, ואחר כך לא תהיה משקלה והכרה בארציך, ואחר כך את אמתי השלח לפניך, ועמותי את כל העם אשר תבוא בהם. אז אם כן, גם רפואות, גם כנגד האויבים שלך, דברים שתמונים בתורה ובמצוותיה, אז יש תורה ויש מצוות. אחד ההסברים, לרש"י הראשון על התורה, אחד ההסברים, שרבי יצחק ששואל שהיה צריך להתחיל את התורה מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה שנצטוו בישראל. והתשובה היא,
שמשום כוח מעשיו יגיד לעמו, אז התורה לא התחילה מהחודש הזה לכם, אלא התורה מתחילה מבראשית. ואחד ההסברים של השאלה והתשובה, שבשעה ואמינה, כביכול התורה היא ספר מצוות, אז היא צריכה להתחיל ממצווה. מהמצווה הראשונה שהצטוו ישראל. כמה השמלן שהתורה היא לא רק ספר מצוות, היא באה להגיד עוד ערכים, עוד עניינים. למשל, הנושא של ארץ ישראל, למי שייך העולם, הוא מעילה למי שייך את ארץ ישראל, וכן הלאה, אפשר לדון שם בדיוק מה השאלה ומה התשובה, אבל אני אוהב להדגיש את זה פה, כי הוא מדבר על מכתב, של המכתב מצורפים סמי תרופות. בתורה יש מצוות, התורה זה לא רק מצוות. יש תורה, יש מצוות. המצוות הן חלק מהתורה. התורה היא כוללת יותר מאשר מצוות. יש פה מכתב אלוקי, למכתב גם מצורפים סמי תרופות, מאוד משמעותיים כמובן, שמרפאים אותך ממדווך, שומרים על בריאותיך, סמי מוות לא יביך וכולי. אז כל זה משל להתגלות של ריבונו של עולם אלינו. התגלות דרך שמותיו, התגלות דרך מופתיו, התגלות דרך מעמד הר סיני, דרך יציאת מצרים, דרך מעמד הר סיני. ועל זה הוא דיבר ביוד א', אשר הוציא את בני ישראל, נחזור ליוד א', באותות ובמופתים ממצרים, וחלקלם במדבר ונחילם וכולי. כל הדברים האלו זה על האופן שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו, ואשר שלח עליהם את משה בתורתו. זה המכתב וכולי. אז אם כן, אלו הדברים שדרכם נפגשתי עם ריבונו של עולם, ולכן אני מתחיל מזה. ולא מתחיל כמו מישהו שיושב באיזשהו מקום בחוץ, בקתדרה, ודן מי זה אלוקים, יש אלוקים, אין אלוקים, וחושב מחשבות שכליות, פילוסופיות, אלא אני מדבר על מה שנפגשתי. תראו, אם אפשר לחלק את הדפים האלו, אתה יכול לעזור לי שם. תודה רבה. תודה. זה סך הכל צילום של אבן עזרא במעמד הר סיני, בעשרת הדיברות, על הפסוק, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, פסוק הראשון, המילים שפותחות את עשרת הדיברות. יש שאומרים שבין אבן עזרא, החכם רבי אברהם אבן עזרא לבין רבי יהודה הלוי, היו קשרי משפחה, יש על זה דיון אם זה נכון או לא, על כל פנים זה מאוד מעניין, כי מה שאנחנו לומדים פה ממש מופיע ככה בפירוש של התורה, רק בוא נראה באיזה אופן זה מובא. אבן עזרא אומר, מספר סיפור, ואומר, שאלני, ככה פותח אבן עזרא את הפירוש שלו לעשרת הדיברות, שאלני רבי יהודה הלוי מנוחתו כבוד. דיין אוריאל, בעל ספר הכוזרי, אומר אבן עזרא, שאלני רבי יהודה הלוי מנוחתו כבוד. למה הזכיר אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים? ולא אמר שעשיתי שמיים וארץ ואני עשיתיך. אז הנה אנחנו מגלים שמה שמלך כוזר שואל את החבר, זו שאלה שרבי יהודה הלוי בעצמו שאל את עצמו, שאל את אבן עזרא. למה באמת? למה באמת הקדוש ברוך הוא התחיל אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא התחיל אשר בראתי שמיים וארץ. ועכשיו אומר אבן עזרא את התשובה שלו לרבי יהודה הלוי. מה הוא ענה לרבי יהודה הלוי על השאלה הזאת? זה מאוד מעניין לקרוא. אומר אבן עזרא, לא חייבים לקרוא את כל המילים, אבל נקרא את העיקר. וזאת הייתה תשובתי אליו. אומר אבן עזרא, מה אני עניתי לרבי יהודה הלוי? מדוע עשרת הדיברות מתחילות בהוצאתיך מארץ מצרים ולא בבראתי שמיים וארץ? אומר אבן עזרא, דע כי אין מעלות בני אדם שוות באמונתם בליבם, שהם מאמינים בשם הנכבד. יש מדרגות באמונה. לא כולם מאמינים באותה מדרגה. הרבים, המון העם, מאמינים להישמעות אוזניים שאומר להם אדוניהם ככה. אמרו להם שיש אלוקים. אז הם מאמינים. אנשים פשוטים. אמרו להם, יש אלוקים? בסדר, יש אלוקים. למעלה מהם, שראו זה כתוב בדברי התורה, כי כתוב בתורה. כתוב בתורה, אז הם מאמינים. ואם יבוא אפיקורס להרער, ישימו ידם לפיהם, כי לא ידעו להשיב. בא מישהו, מתחיל להקשות עליהם כל מיני קושיות, קושיות, שכליות, אין להם מה להגיד. ואשר נשאו ליבו ללמוד חוכמות, שהם כמו מעלות, זה כמו מדרגות, החוכמות, לעלות בהם אל מקום חפצו, אז הוא מכיר, יודע להכיר את ריבונו של עולם. איך הוא מכיר אותו? יכיר מעשה השם,
במתכות, דיינו בדומם, ובצמחים, ובחיות, ובגוף האדם, שידע מעשה כל איבר ואיבר כפי התולדות, ואחר כך הוא ידע את הגלגלים, גלגלים, כוכבים וכן הלאה. וכל אלה ידע בראיות גמורות שאין בהם ספק. זאת אומרת, אומר אבן עזרא, אדם פשוט מאמין, למה הוא מאמין? ככה. סבתא שלו האמינה, אמא שלו, גם הוא מאמין. ואחד יותר מתקדם למה הוא המאמין, כי זה כתוב בתורה. אבל מי שהוא חכם באמת, הוא למד חוכמות, אז הוא מכיר, מכיר את אלוקים מהטבע, מהבריאה, הוא מתבונן בדומם, בצומח, בחי, בכוכבים, והוא מכיר את ההופעה האלוקית. הוא לומד בשכל. אומר אבן עזרא, והנה השם הנכבד הזכיר בדיבור הראשון, אנוכי השם אלוקיך. וזה לא יוכל להבין רק מישהו חכם מופלא. איך אפשר להבין את זה? אנוכי השם אלוקיך. זה בשביל להבין את זה באמת, את זה מבין רק חכם מופלא. אבל אני מדלג לעמודה השמאלית, והנה השם עשה אותות מופתים במצרים, עד שהוציאה משה להיות להם לאלוקים. והוא עושה כל מיני מופתים, קריעת ים סוף וכן הלאה. עכשיו, בגלל שהוא עושה את כל זה, גם מי שהוא לא כל כך חכם, אז הוא לא יכול להטיל ספק. כי הקדוש ברוך הוא עשה מופתים. הוא ראה את זה בעיניים שלו. כיוון שהוא ראה בעיניים, אז הוא לא מטיל ספק. אני מדלג לפסקה הבאה. והנה בעבור האות שעשה השם במצרים, אמר משה, אתה הוראת על הדעת, שהכל ראו זה. חכמים ושאינן חכמים. גדולים וקטנים. ובמעמד הר סיני הם שמרו את כל השם. אני עובר למילים שהדגשתי בסוף. והנה הזכיר למשכיל אנוכי השם, אנוכי הוויה. והוסיף אשר הוצאתיך, שיבין המשכיל ושאינו משכיל. מדהים. אומר אבן עזרא, חושב שתשובתו של אבן עזרא היא הפוכה מתשובתו של רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי שאל את אבן עזרא את השאלה. ואבן עזרא ענה לו תשובה. אבל רבי יהודה הלוי עצמו אומר הפוך מאבן עזרא. אבן עזרא אומר, אתה יודע למה כתוב אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים? כי מה לעשות נבך? לא כולם יכולים להבין בשכל. אם כולם היו חכמים והיו מבינים בשכל, איזה יופי. אז היה מצוין. אז באמת היה כתוב אשר בראתי שמיים וארץ. וכולם היו בשכל מבינים ורואים מתוך הטבע, מתוך המציאות, את זה שאלוקים ברא שמיים וארץ. אבל מה נעשה שלא כולם חכמים? יש אנשים פשוטים. אז כדי שגם האנשים הפשוטים יבינו, אז הקדוש ברוך הוא עשה להם אותות מופתים, ואמר להם, הנה, אתם רואים? עובדה, ראיתם, גם אדם פשוט, מה שהוא ראה, הוא ראה, אי אפשר להתווכח עם מה שראית. אילו אצל אבן עזרא, זה שנאמר שרוצתי חמרת מצרים, זה כמו מין אילוץ כזה. זה מדרגה שנייה, זה מדרגה נמוכה. את זה כולם יבינו. את זה כולם יבינו, גם מי שלא משכיל יכול להבין את המדרגה הזאת. לא כל אחד מבין להוכיח את זה שאלוקים ברא שמיים וארץ. רבי יהודה הלוי אומר הפוך. רבי יהודה הלוי משתמש באותם נתונים, רק אומר בדיוק הפוך. אומר, זה העיקר. העיקר הוא לא מה שאפשר להגיע בשכל. מה שאתה מגיע בשכל, אתה חושב שאתה חכם גדול. יבוא חכם יותר גדול ויקשה קושיות על החוכמות שלך. ובשכל אפשר להתווכח. והקדוש ברוך הוא בכוונה לא בגלל שאנשים הם טיפשים, אלא בגלל שהשכל של האדם הוא מוגבל. יש פה משהו עקרוני. האם אנחנו מתחילים, וזה כל ספר הכוזרי הולך לשם, זה לא רק פה איזה כמה שורות, האם אנחנו מתחילים מלמטה למעלה? כשאני מדבר על השכל שלי, זה אומר שאני, אני, זה אומר קודם כל את המילה אני. אני יושב, ואני חושב, ואני מבין, ואני מחכים, ואני משכיל, ומה שאני מגיע, אני מגיע, מה שאני לא מגיע, אני לא מגיע. אבל זה בדיוק הפוך. זה לא מתחיל ממני, זה מתחיל מלמעלה, זה מתחיל בריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא בא אליי, הוא מתגלה אליי. לא אני עולה אליו, הוא יורד אליי. יש ביטוי כזה בגמרא במסכת סוטה, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני ולא גבה הר סיני למעלה. הקדוש ברוך הוא יורד אלינו, לא אנחנו עולים אליו. אחרי שהוא יורד אלינו, אחרי שהוא מתגלה אלינו, אנחנו יכולים לנסות להתקרב אליו, מלמטה כלפי מעלה. אבל ההתחלה היא מלמעלה למטה. ולא מלמטה למעלה. התחלה היא מהתגלות אלוקית. הקדוש ברוך הוא מופיע אלינו, הוא יורד אלינו. ככה הוא רוצה, זה לא איזה דיעבד כזה, כיוון
שלא כולם מסוגלים להבין בשכל שלהם. אלא זה הסדר האמיתי, המפגש שלנו, ריבונו של עולם, הוא מפגש. קדוש ברוך הוא מתגלה, זאת הנקודה. שהוא מתגלה אלינו, הוא מופיע אלינו, ראייה, לא ראייה. זה לא כדבר דיאבדי, זה הלכתחילה שבלכתחילה. ככה העסק עובד, כך זה עובד. שקדוש ברוך הוא מתגלה. מתוך משהו מתגלה, אני אחר כך יכול לחשוב בשכל שלי. אנחנו אומרים כאילו את אותם מינים של אבן עזרא, אבל המנגינה היא אחרת. אומר, השכל שלי הוא מוגבל. אומר, אבן עזרא, טוב. רחמנות, כיוון שהשכל שלך מוגבל, אז צריך גם להגיד לך משהו שראית. לא. זה מובנה. גם האדם הכי חכם, השכל שלו הוא מוגבל. יש פער בין אלוקים לבין האדם. פער מובנה, נתון, שהוא כזה ותמיד יישאר. והאמונה היא מתבססת על הפער הזה, ולכן הקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם. הקדוש ברוך הוא מתגלה לישראל, הוא עושה אותות מופתים, הוא נותן תורה, הוא נותן מכתב, ושמי תרופות שמצורפות למכתב וכו', כיוון שהוא רוצה להתגלות אלינו, הוא רוצה להיפגש איתנו, הוא רוצה קשר איתנו, הוא יורד אלינו. אחרי שהוא יורד אלינו, אנחנו יכולים לעלות אליו. ולא הפוך. עכשיו, דווקא המילים האחרונות, אני רוצה להתייחס למילים האחרונות שכתובות באבן עזרא, ואז לחזור שוב לדברי רבי יהודה הלוי, שהן מאוד מאוד משמעותיות, מילים שאחרי המילים שהדגשתי פה, ואמר אלוקיך, נכון, הלשון של התורה, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים ביד עבדים. לא רק שלא כתוב פה, אשר בראתי שמיים וארץ, צריך אפשר היה לכתוב, אני השם, השם אלוקים, אשר הוצאתיך, אני השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ בית עבדים. יש אגב מחלוקת בראשונים. מה התוכן של מה שכתוב פה מבחינה מצוותית, האם יש פה מצווה? הרמב"ם מונה את אנוכי השם אלוקיך כמצווה. המצווה הראשונה היא מצוות האמנת האלוקות, להאמין במציאות השם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ בית עבדים. הר"ן למשל אומר בדרשות, דף זיכרוני, הר"ן אומר בדרשות שזה לא מצווה להאמין באלוקים. אלא אמירה, אנוכי השם אלוקיך, היא אמירה שלא שיש אלוקים. זה נתון. אלא האמירה היא, אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. זאת אומרת שאני משגיח עליך, זאת האמירה. לא רק שאני השם, אלא שאני השם אלוקיך. זאת ההדגשה. זה מה שאומר פה אבן עזרא בסוף. אני זוכר, אבי מורי זיכרונו לברכה, תמיד, בליל הסדר, תמיד היו מדברים על זה בבית. תמיד היה מדבר על זה. שלמה התורה מתחילה באשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, למה הקדוש ברוך הוא מתחיל ככה, כדי להגיד, אומר במילים פשוטות, אבל אלה ממש המילים של אבן עזרא, גיליתי לימים, אני הוצא, וזה הנושא של ליל הסדר, כן? אני הוצאתיך, אנוכי הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, ולכן, כיוון שהוצאתי אותך מבית עבדים, לכן אתה חייב לי, לכן אתה עבד שלי. אני הוצאתי אותך מבית עבדים, ואתה עבד שלי, כך אומר ריבונו של עולם. זו בעצם המשמעות. עכשיו, זה בדיוק מה שאומר אבן עזרא. כי אתה חייב, בעבור שהוצאתיך מבית עבדים, להיות לי לעבד שתעבדני. ותהיה לי לעם, ואני אהיה לך לאלוקים. עכשיו, החלק הזה של אבן עזרא הוא מאוד מתכתב דווקא עם דברי רבי יהודה הלוי. זאת אומרת, התחלנו מזה שזה ראייה ולא ראייה, אבל זה יותר מזה. זה יותר עמוק מזה. עכשיו אני רוצה לומר, לעניות דעתי, חלק משמעותי שעוד לא אמרנו בדברי רבי יהודה הלוי, הוא לא רק שאת זה ראיתי ואת זה לא ראיתי, שאת יציאת מצרים, את מעמד הר סיני, את האותות המופתים ראיתי, את בריאת העולם לא ראיתי, אלא שזה נוגע אליי, זה קשור אליי, לכן זה מנוסח אליי. כן, כשמשה אומר לפרעה, אז הוא אומר לו, אלוהי העברים, שלחני אליך. אבל כשהקדוש ברוך הוא מתגלה לישראל, הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. זה קשור אליך. אני לא מדבר איתך עכשיו דברים תיאורטיים, אלא אני האלוקים שלך. לא רק שאני אלוקים, יש פה התייחסות לעם ישראל. אני הוצאתי אותך מבית עבדים. לכן, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל. הרי ראית, אתה הורית על הדעת, אומרת התורה. אתה הורית על הדעת, כי השם הוא אלוקים, השמיים מעל והארץ מתחת עינו. אתה הורית, אתה הורית, לכן אתה זה שמחויב. איפה זה כתוב בדברי רבי יהודה הלוי? תראו, בכף ב', אני חוזר אל הדברים שמתייחסים למשל, שם אומר מלך חוזר, חרי שבא מלך הודו,
שמגיע מכתב ממלך הודו. אז היה ספק הראשון, אם אמנם יש לאנשי הודו מלך מסתלק ממני. ואז הייתי מאמין כי שלטון מלך הודו ופקודתו נוגעים גם לי. לא רק שיש איזה מלך הודו כזה, אלא זה קשור אליי. שלטון מלך הודו ופקודתו נוגעים לי. זה שיש איזה מלך הודו באיזה ארמון והוא נערץ ויש לו אנשים שהם צדיקים, מה זה קשור אליי? מה זה קשור אליי? זה קשור אליי. אנוכי השם אלוקיך, שרציתיך. אז יש פה שתי נקודות בדברי רבי יהודה הלוי. בהצגת האמונה. בהצגת ריבונו של עולם כמי שהוציא אותנו ממצרים, נתן לנו התורה, כאלוקי האבות. אתה אלוקי האבות. זה האבות שלי. ככה אני מתחיל כל תפילה, ככה אנחנו מתחילים כל תפילה. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אלוקינו ואלוקי אבותינו. זה נוגע אליי, זה קשור אליי. אתה דיברת עם האבות שלי. אני פונה לריבונו של עולם, כי אני מציג את זה תמיד, שאני פונה בתפילה. כשאנחנו, כן, פונים בתפילה ואומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אנחנו בעצם אומרים לריבונו של עולם, אתה אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אבל בזה אני מספר גם מי אני. אני הבן שלהם. אני הבן שלהם. אני נפגש איתך בתור הבן של אברהם, יצחק ויעקב. זה המפגש. תפילת העמידה, היא מסדירה את המעמד, את העמדה. מי אני מול ריבונו של עולם? זה לא רק עמידה פיזית, זה מה העמדה? מי אני, עם מי אני נפגש, עם מי אני מדבר? אני לא מדבר עכשיו עם אלוקים, אלא עם אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. ומה אני קשור? אני הבן של אברהם, יצחק ויעקב. ככזה אני פונה לריבונו של עולם. זה מה שמדבר רבי יהודה הלוי. זאת אומרת, אני נפגש עם ריבונו של עולם דרך האבות, אני נפגש איתו דרך מעמד הר סיני, ולכן זה קשור אליי. ולכן זה מחייב אותי גם. כיוון שאני יוצאתי אותך מארץ מצרים, אומר ריבונו של עולם, לכן לא יהיה לך אלוהים אחרים וכו' וכו' וכו', כל מה שכתוב בעשרת הדיברות, כל מה שכתוב בכל התורה כולה. ולכן זה לא רק מצד מאיפה זה מוכח, תמיד זו הייתה ההבנה הפשוטה שלי בדבר רבי יהודה הלוי. שמה ראיתי ומה לא ראיתי, ראייה ולא ראייה. מה חוויתי, מה נפגשתי. אבל זה לא רק מה נפגשתי. מה נפגשתי זה הרבה יותר עמוק מזה. כי מה נפגשתי זה מה קשור אליי. כיוון שנפגשתי, לא רק שזה מתחיל מלמעלה למטה ולא מלמטה למעלה. זה מתחיל מלמעלה למטה ובא אליי, נוגע אליי, נוגע לעם ישראל, הוצאתיך. וכיוון שהוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, ממילא זאת המשמעות של כל התורה. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה פה בהבנת המשל והנמשל. ולכן זה קריטי, האם אנחנו מציגים את ריבונו של עולם כאלוקי שמיים וארץ, או כאלוקי ישראל. אלוקי ישראל זה כבר, זה קשור אליי. עכשיו, זה נכון, ואני אומר עוד נקודה אחת, נסיים בזה עכשיו, שמתוך זה, אני ממילא יודע, נכון כך הוא אומר פה, שבכף ד' כשאני אתאר את מלך הודו, אני אתאר אותו דבר ראשון, בדברים שנתבררו אצלי מתוך מה שראו עיניי, שימו לב למילים האחרונות של כף ד' ואחריהם, בתארים שהטלתי בהם ספק לפני זה, אך אחרי כן התבררו לי על ידי אלה. יש פה נקודה מאוד חשובה, נקודה נוספת שאנחנו אומרים עכשיו. והיא שנפגשנו עם ריבונו של עולם, מעמד הר סיני. ראינו, ראייה, מפגש, התגלות, וזה גם נוגע לי. וזה גם מברר לי את השמיים וארץ, את הבורא שמיים וארץ. זה עצמו מברר לי את הבורא שמיים וארץ. לפני כן אני לא יודע, כן בורא שמיים וארץ, לא בורא שמיים וארץ, לא יודע. אבל בתורה קודם כל כתוב שאלוקים הוא בורא שמיים וארץ. באותה תורה שעשרת הדיברות מתחילות באנוכי השם אלוקיך, אבל התורה שקיבלנו היא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ואת הקדוש ברוך הוא מודיע לנו, הקדוש ברוך הוא נפגש איתנו ומודיע לנו בתורתו שהוא ברא שמיים וארץ. זאת אומרת, דרך זה אני יודע גם את בריאת שמיים וארץ, אבל דרך זה, דרך המפגש, דרך ההתגלות האלוקית, הקדוש ברוך הוא מודיע לי שהוא ברא שמיים וארץ. לא אני בשכל שלי הבנתי שהוא ברא שמיים וארץ, אלא הוא הודיע לי, הוא התגלה אליי, הוא אמר לי, הוא מספר לי שהוא ברא שמיים וארץ. ויותר מזה, וזה קשור למה שדיברנו בפילוסוף, ואני רק אצטט פה מעט מדברי הרמב"ן שמביא אותם כל יהודה, אומר הרמב"ן שזה שהקדוש ברוך הוא אומר, הוצאתיך מארץ מצרים, זה עצמו מעיד על בריאת שמיים וארץ. מדוע? דיברנו בוויכוח עם הפילוסוף. אם העולם הוא קדמון, ראינו את דברי הרמב"ן בכתבי הרמב"ן, פה זה רמב"ן על התורה, משהו מצטט. אומר הרמב"ן, אם העולם הוא קדמון, אז אין ניסים.
אם העולם הוא קדמון, העולם היה מקביל לריבונו של עולם, אמרנו עולם קדמון, חומר קדמון, אריסטו, אפלטון, אבל כל פנים, אז הקדוש ברוך הוא אין לו שליטה על כל הבריאה. שמה שאמר שם הרמב"ן בכתביו, אם אתם שומרים את הדפים, יש לכם את זה, שלא יכולה לקצר את כנף הזבוב. אם הזבוב היה פה מאז ומעולם, תמיד היה זבוב. לא, אבל הקדוש ברוך הוא שולט במציאות. עכשיו, זה שהקדוש ברוך הוא קורא את ים סוף, זה שהוא מתגלה אליי במעמד הר סיני, זה שהוא נותן לי את התורה, זה ממילא גם אומר שהעולם הוא לא קדמון. העובדה שאלוקים מתערב במציאות, זה ממילא גם מלמד שהוא שולט במציאות, שהוא יצר את המציאות, שהוא ברא את המציאות. זו תובנה נלווית פעמיים. א', כי הקדוש ברוך הוא אומר את זה מפורש בתורה, ב', עצם העובדה שהוא התגלה אליי בניסים, זה עצמו מלמד שהוא שולט במציאות, והוא יכול לסדד את מערכות הטבע, לשנות אותן. סימן שהוא בורא שמיים וארץ. אז זה תובנה נספחת למעמד הר סיני. זה יוצא ממילא ממעמד הר סיני, מההתגלות האלוקית, שהקדוש ברוך הוא גם בורא שמיים וארץ. ובאמת, המסקנה מזה היא מסקנה לא פשוטה. היא המסקנה של סימן כ"ו, לפי זה אין תורתכם מחייבת, כי אם אתכם בלבד. באמת? אז רגע, מה אמרת לי עכשיו בעצם? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך. אז מה זה קשור אליי? שואל מלך כוזר. אז זה לא קשור אליי? כמו שאמרתי שמשה אומר לפרעה, אלוהי העברים שלחני אליך. טוב, זה אלוהי העברים. מה אמרת לי עכשיו? אמרת לי ראייה ולא ראייה. אמרת לי שדרך זה אתה גם מכיר את בריאת העולם. כי הקדוש ברוך הוא מודיע את זה, ועצם העובדה שהוא עשה ניסים, סימן שהוא שולט. אבל גם אמרת לי שפקודת מלך הוד נוגעת אליך. אבל מה היא נוגעת אליי? שואל מלך כוזר. אני מחפש את הדרך שלי. איך זה קשור אליי? זה לא קשור אליי. אז אם כך, מלך הוד הוא באמת קשור אליך, אבל הוא לא קשור אליי. וזו האמירה הבאה. אחרי שהוא כבר הבין את כל זה, אז אומר מלך כוזר, אבל לפי זה תורתכם מחייבת רק אתכם. איך זה קשור אליי? כן. אין כוונה שאומרת כאילו סווייקה? כן. אני חושב שכן, זאת אומרת, אף על פי ששוב, זה לא של רבי יהודה לוי, סימן לקריאה, זה החלטה של, של העורך, של המתרגם וכן הלאה. אבל יש בזה משהו חזק, כי זה נכון באמת. כי באמת זה נכון. והרבה פעמים אומרים שהתשובה הכי חזקה, כשהשאלה היא שאלה טובה, והתשובה היא תשובה טובה, אז התשובה היא רק להפוך את סימן השאלה לסימן קריאה. זו באמת התשובה, כן, זה נכון. זה יהיה המשך. צודק, הבנת. סוף סוף הבנת. תורתנו באמת מחייבת רק אותנו. הבנת. עכשיו הבנת את העניין. עכשיו התחלת להבין את העניין. טוב, בעזרת השם בהמשך.